אז אולי אופר בעצם, היהודים שם רואים פרספקטיבה הרבה יותר רחבה של נשיאות טראמפ. אנחנו רואים את זה במובן הצער של השטייטל פה, האם לנו הוא או לצרינו, אבל יש סט של ערכים שהרבה מאוד יהודים בארצות הברית רואים את טראמפ כלא רק שלא מתיישב איתם, אולי אפילו פוגע בהם. תראה, אני לא רוצה להיכנס בין שתי המחנות, אבל אני אגיד, אשתמש במונח שלך, לדעתי יש פה שני שטייטלים. שכל אחד רואה את הפרספקטיבה שלו. מדינת ישראל, פחות בראשות הממשלה הנוכחית, רואה את הפרספקטיבה הישראלית לקדם את האג'נדה שהיא 8 שנים לא הצליחה לעשות עם תחת אובמה. פתאום מגיע נשיא כזה שלמעשה הוא יותר ימני מראש הממשלה, לפחות באמירות שלו. מצד שני, היהודים האמריקאים, בעיקר, כמו שאמרתי, היהודים ולא הישראלים, אני עושה שם חלוקה, הם רואים את המציאות בעיניים שלהם. מדינת ישראל היא, להבנתי, כמה שאני יכול לשפוט, היא נמצאת פחות חשובה מהרצון שלהם לשמר את הקהילה היהודית כפי שהיא, על פי הערכים שהם מבינים אותם, ערכים יהודיים מסוימים, ולכן הקונפליקט פה. כמדינת ישראל אנחנו צריכים להסתכל מעבר לאוקיינוס, להבין שיש שם קהילה יהודית מאוד מאוד גדולה שההתנהלות של הנשיא האמריקאית מדאיגה אותם, זה מחד. אבל מצד שני צריך לזכור שכמו שאנחנו רואים, הממשל האמריקאי נוטה להשתנות. Mm-hmm. ככל הנראה, יהיה לנו נשיא חדש או בעוד 2 או בעוד 6 שנים, להערכתי זה יהיה בעוד 6 שנים, מכיוון שנשיאות האמריקאית היא בדרך כלל עוברת ממפלגה אחת לאחרת לאחר mm-hmm. שתי קדנציות, חוץ משני מקרים שהם חריגים, בוש קרטר ובוש האב, רוב המקרים יש לנו 8 שנים נשיאות של מפלגה אחת, ולאחר מכן נשיאות של מפלגה אחרת, וכמו שאמרתי, המעבר לבתי הקונגרס הוא גם לא מפתיע אותי המהלך הזה, מכיוון שאני צפיתי שיש שם על פי העבר ששני הבתים יעברו לדמוקרטים ולא כך קרה.